דילמות בחיי עבודה. עבודת צוות דרך הסיפור של אלי. אלי עובד במשרד. הבוס קרא לאלי כדי להזמין אותו לחגיגה במשרד לקראת החג. לפני שהבוס יכל להזמין את אלי התפרץ לתוך דבריו של הבוס ואמר, איני יכול להגיע, אני בחופש. ולפני שהוא יכל להסביר לו שזה מסיבה ולא עבודה, אלי המשיך, אמרתי לך, אני לא יכול. המעסיק כעס כי אלי אינו מוכן להקשיב. בואו נחזור על הסיפור. מה קרה? איך אלי והמעסיק ירגישו? מה מתאים? בואו נחשוב, איך אפשר לעשות אחרת? אלי רצה לדבר עם הבוס שלו. הוא ניגש לחדרו וראה כי הבוס עסוק בשיחה עם עובד אחר. מה למדתי? במה הצלחתי?